גאיה, הבת שלי, עברה קצת על תכשיטים של סבתא, ואז היא רצה להיסטריה מוחלטת, מביאה לי שרשרת. מה קרה? אז היא הופכת אותה והיא רואה שרשום 7 באוקטובר. למה כתוב פה 7 באוקטובר? למה כתוב? היא נלחצה, אז אמרתי לה, את רואה כתוב I love you, זה מסבא פרדי לסבתא קרול, זה לא 7 באוקטובר שאת מכירה. ב-7 באוקטובר של 1980 הם עמדו על הדשא בבריכה של קיבוץ ניר עוז. פרדי שלף את הטבעת, קרול אמרה במבטא אמריקאי, I do. אף אחד לא חשב שהתאריך הזה יופיע גם על המצבה המשפחתית. הסיפור הזה מתחיל בשנות ה-70, כשקרול עולה לישראל עם בעלה הראשון וביתם רנה ומתיישבת בניר עוז. אחרי כמה שנים הם נפרדים, וקרול מכירה את פרדי שהגיע לקיבוץ בגרעין נחל. מתחתנים ונולדים להם 3 ילדים, קורן הגדולה, עמית ויונתן שכולם קוראים לו ג'ון. ג'וני היה התינוק של כולנו, כל הזמן אמרנו שיש לו 4 אמהות. אני כאילו הבחורה כזאת שפותרת את הבעיות. עמיתי הייתה אנרגיה בבית, וג'וני כאילו איזה מין שילוב מושלם כזה בין גבריות בלתי מעורערת לרגישות וטוב לב שהוא נדיר עד כואב. היינו ילדים שלי ממש של קיבוץ של פעם, הולכים לשדות ואוספים בוטנים וזה כאילו ההיילנט של השבוע מכל המכינות. זה היה קיבוץ מאוד עני, אבל תמיד חשבנו שאנחנו ברי מזל ואיזה כיף לנו שאנחנו חיים. בשנת 1998 החיים היפים של משפחת סימן טוב משתנים בפתאומיות, כשאבא פרדי נפטר מדום לב. קורן הייתה בת 17, אני בת 15 וג'וני בת 12. מגיל מאוד צעיר הבנו שהאחים שלך בסוף זה מה שישאר איתך כל החיים. זה כאילו מאוד גרם לנו להוקיר את מה שיש לנו ולרצות להיות קרובים ולדאוג אחד לשני. איפה המחבלים עלים בשבת? הם באו לקיבוץ שלנו ולעוד הרבה מקומות. והם שברו דברים, ועשו דברים, ופגעו באנשים. אני לא רוצה לדבר על זה יותר. טוב. וכאפילו מזכיר לי צ'פקה וז'וני וכמה חברות מפרפקת ושחר. אתה צודק. אתה רוצה שאני אספר סיפור כיפי? אני זוכר במשהו כיף שהיה לנו? חיים שלי. תוך 6 שנים במשפחת סימן טוב ירקדו ב3 חתונות. קורן התחתנה עם גילי, עמית עם ישי, וג'וני התחתן עם תמר קדם. הוא עבד בחקלאות, היא עסקה בפעילות ציבורית ואומנותית, והתמודדה גם לראשות המועצה. ג'וני ותמר הם אהבה מיוחדת. הם היו הורים מדהימים. היא מאוד מלאה באמביציה כזאת, ותמיד רוצה לשנות דברים ולעשות את העולם יותר טוב. תמיד היא אמרה ש24 שעות ביממה זה לא מספיק. והוא היה שטותניק ושמח ורגיש. רגע, חמוד? איזה חמוד? אבא חמוד? תוך שנים בודדות מתרחב השבט, הבתים הורמים מתינוקות. כל שנה יש ילד. קוקו הייתה ראשונה, יקיר, אחרי זה גאיה שלי, בועז שלה, נועם שלי, עמוס שלה, ואז נטה שלי, ואז התאומות של ג'וני ותמרי, ארבלת שחר, מעיין של קוקו, ואז שיילו שלי ועומר של ג'וני.
הייתה סבתא אבזה עם 11 נכדים, מסתובבת בקיבוץ כמו מלכה. אתה תבוא לדשא, אתה לא תדע מי הילדים של מי. זה הבית ש... כן, מול המגרש כדורגל. אנחנו יושבים במרפסת, הילדים משחקים פה. זה של קוקו. זה של קוקו. זה שלי. וג'וני? וג'וני מעבר לכביש שם. אז הכל ב-50 מטר. כן, תעשי את השריקה. ככה שורקים. מה? אם מישהו מחזיר לך, זה אומר אתה וולקאם. למרפסת. בוא למרפסת. אנחנו היינו צוחקים שאנחנו משפחה של טוקים. כי אתה עושה למרפסת ועושה... אז אם עמיתי שורקת לי בחזרה, אז אני יודעת שיאללה, המרפסת פתוחה. או ג'וני עובר פה במרפסת ושורק. מי שמחזיר לו. מטרנה גאה להיות ישראל. לשם הוא הולך. אבל איך לא מחזירים? אותו דבר. ככה. זה כאילו, כי יש טלפונים, המציאו את זה. לא צריך. כל קרוב. לג'וני היה מנהג קבוע. הוא היה עובר עם האופניים בין הבתים של האחיות שלו ושואל שאלה פשוטה. אחות, מה קורה? מה יש לאכול? יש מקום לעוד כמה? כן, ברור. ואז אחרי 5 דקות הוא מגיע לפה. ואז צועק לי, עמיתי, אני נשאר אצל קוקו היום. סבבה, בחרת בבשר על הקציצות. עשינו ארוחת חג ענקית על הדשא. כולנו ביחד, והיה שם איזה נחת. אני, ג'וני וקוקו, יש לנו קבוצה של האחיות של ג'וני. אנחנו מתכתבים בינינו איפה אימא, ומבינים שהיא בלי הטלפון. ג'וני שולח איזו תמונה מצחיקה כזו שלו מהממ"ד, כאילו מנסה להצחיק את הילדים ואותנו. וב9:15 קיבלנו את ההודעה האחרונה מג'וני. זה היה מאוד אינפורמטיבי כזה, תישארו בממ"ד, תהיו בשקט. האחים נמצאים במרחק של 30 מטר אחד מהשני. אמא קרול בביתה בצד השני של הקיבוץ. ב9:30 נכנסים מחבלים אלינו לבית. אני זוכרת שאני עומדת כאילו עם הכלבה ביד, ועם הילדים ככה, וגילי עומד פה ומחזיק את הדלת. זה היה ספה, טלוויזיה, שהם לא הצליחו להוציא. אנחנו היינו בממ"ד, כל 6, מהילדים ואני וישי. ב9:45 אנחנו מקבלים הודעה מתמרי, ירו בנו, אני פצועה אנוש. אתה יודע ש50 מטר ממך שוחטים את המשפחה שלך ואין לך אומץ. זה הדבר הכי קשה שיש בעולם. היה לי ברור שאם הדלת נפתחת, אנחנו מתים. רק רציתי שהילדים שלי לא יראו את זה קורה. זה נורא, אבל איך הם מתים לפניך כדי שהם לא יראו את זה? השעה 11 בבוקר. ג'וני ותמר כבר לא עונים להודעות למעלה משעה וחצי. גם אמא קרול. הבית של קורן הופך למפקדה של המחבלים, ובבית של עמית הם יורים עכשיו על הממ"ד, ואז מציתים את האש. הדלת הייתה 1,000 מעלות, אפשר היה לעמוד לידם. זה באמת הרגיש כמו אסון. לא נפרדת ממני בעצם. הם נכנסים, קוקו, אני אוהבת אותך. רק בשעה 1:30 בצהריים ייכנסו כוחות צה"ל לקיבוץ. כשהגיעו לבית של עמית הוא יהיה שרוף לגמרי למעט הממ"ד, וככה נראה הבית של קוקו. 4:20 בערך, באים להוציא אותנו, ועמד איזה חייל בכניסה לבית, ואני אומרת לו, מה עם ג'וני? מה עם ג'וני? לכו לג'וני. והוא אומר לי, מי זה ג'וני? ואני אומרת לו, זה אח שלי. אז הוא אומר לי, איפה הוא גר? ואני מצביעה לו על הבית, ואני רואה שהבית, כל מה שראיתי זה חלון שחור ולהבות. הוא אומר לי, המצב שם מאוד קשה. אני זוכרת שהתחלתי ללכת לכיוון הבית, והחיילים עוצרים אותי.
את האחיות סימנטו מבני הזוג ושמונת הילדים שלהם לחמ"ל. הכל מסביב בוער, את השמיים מכסה ענן כתום. קורן, שהיא אחות במקצועה, מתחילה לטפל באנשי הקיבוץ שמתפנים גם הם לשם. אני רואה את סיגי ואני לא מבינה איפה דודו, ואני רואה את מילי ואני לא מבינה איפה סגי, ואני רואה את הדסי ואני לא רואה את אמיר, ואני רואה את כל בית עמוס ואני לא רואה את ההורים שלו, ואני רואה את מי שאני לא רואה. אבל לא רואה שם לא את ג'וני, לא את תמר, לא את הילדים, ולא את אמא שלי. לא, אבל אני עוד מחכה שהם יגיעו. שאלתי את החיילים שעמדו שם, למה מביאים לפה פצועים? למה לא מפנים אותם? אז הוא אמר לי, עוד לא היה פה אמבולנס אחד בניר עוז. ואז הבנתי שלא פינו את אח שלי לשום מקום. עמית מבקשת מבעלה ישי ללכת לבדוק מה עם אמא קרול שלא ענתה מהבוקר לטלפון. הוא הלך, הוא חזר, הוא הסתכל עליי, עושה לי כזה לא עם הראש, אמרתי לו, מה, כאילו בעזה? ואז הוא אומר לי לא, עושה לי לא, ודמעה, היא יורדת לו על זה, אמרתי אוקיי, לא יכולה להתמודד עם זה עכשיו. כשהלילה יורד, היא מבקשת מחבר שילך לבית של ג'וני ותמר. הוא אמר לנו, היינו שם, הם מתים, תמר וג'וני נראים פצועים מירי, הילדים לא, הם מתים כולם. אני זוכרת שאני מחבקת את קוקו, חיבוק כזה חזק, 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 אבל אני הרגשתי שזה כאילו, אלוהים, מה קרה לנו? כאילו, מה קרה לנו? מה קרה לנו? מה קרה? רק כשעלינו על האוטובוס בדרך לאילת, אחד הילדים שאל אותי, אמא, אבל מה עם סבתא וג'וני ותמר והילדים? ופשוט שתקתי, לא הצלחתי לענות. כי זה היה הרגע שהבנתי שאני ממשיכה והם לא. ההלוויה, אני מרגישה שזה שבעה שלא נגמרת. ואני מבינה שהסיפור שלי נגמר. אין לי למי לחכות, אין לי תקווה. והדרך היחידה שלי לשמור על המשפחה שלי זה ללכת. לא נסעתי עם תוכנית. נסעתי לברוח. הבנתי בכל תא בגוף שלי שזה מה שהיא צריכה לעשות. וראיתי אותה כאילו היא לא הכי עיוורת כזאת. אבל אני זוכרת שגם הייתי בשוק שכאילו, איך את הולכת עכשיו? כמה קשה להיפרד מעמית? הכי קשה. לילדים שלי לקח חודש להפסיק לשאול אותי אם יש אזעקות לאן בורחים. בארצות הברית. בארצות הברית, או כל בית שנכנסנו והתארחנו בו, זה אמא, איך יכול להיות שהבתים פה כל כך גדולים ואין ממ"ד? אחרי חודש עמית מגיעה לכמה שבועות בארצות הברית ואז חוזרת לארץ. קוקו מחליטה להישאר. הם שוכרים בית, קונים רכב, רושמים את הילדים למסגרות. ודווקא אז מתחילים הערעורים. ככל שהתקרבנו יותר להתמקמות הזאת, ככה גם הרגשתי שאני מתקרבת לתובנה שאני צריכה לחזור לארץ. אני צריכה לחזור בשביל להתמודד. אני צריכה לחזור בשביל להחזיר לעצמי ולילדים שלי ולגילי את הדבר היחיד שאני יכולה להחזיר להם, שזה אמיתי, והמשפחה של אמיתי והחברים שלנו. הרגשתי שאני לוקחת מעצמי ומהם את הדבר היחיד שאני לא חייבת לקחת. הדבר היחיד שנשאר. מה את רואה בעיניים של עמית כשאת חוזרת? כמה טוב שבאת הביתה כזה. הרגשתי שהילדים שלי כאילו נפתחו להם הכתפיים.
הרגשתי שזה גאוות סימנטו וכזה חזרה, משהו נהיה עוד פעם שלם. לא משנה כמה אתה יושב עם אנשים, עם ניר עוז ומדבר, זה... אף אחד לא יבין אף פעם יותר טוב ממנה מה שאני מרגישה. שנה אחרי הן חוזרות לניר עוז יחד עם אחותן רנה, ביתה של אמא קרול מהנישואים הראשונים. שנה אחרי הן חוזרות לניר עוז יחד עם אחותן רנה, ביתה של אמא קרול מהנישואים הראשונים. עדיין בדרך הביתה. מעניין לנו מתי ניר עוז זה יהיה הבית. אני לא מאמינה שתקניקו את הכביש. שאני לא מבקשים שתקניקו את הכביש. אני לא צריכה שכל המשפחות שלך ירצח בשביל שתקניקו את הכביש. הבית של קרול נשאר בדיוק כמו שהיה. המחבלים נכנסו פנימה, ירו בה ובכלב צ'רלי ועזבו. מאז, הזמן, כמו בתמונות, קפא מלכת. כאן אני הייתי שנה כשהייתי באה לבקר. כנראה. זה הסריקה שלו. אמיתי. כל פעם שהיינו באים, היא הייתה פורסת לנו שמיכה על פשע. זאת אותה שמיכה שעליה גדלו הילדים. ועכשיו הן יושבות וממיינות עליה את הזיכרונות. הזמנה שלנו לחתונה. זה הבית של ראשת שבט. כל מיליון ילדים ואמבטיות אחרי ארוחת ערב, צהלה ו11 קטנטנים רצים כאן. בתוך הממ"ד הם מצאו מחברת, ועליה שורות בכתב יד. תוך כמה שעות כאוס, תוך כמה שעות אלימות, כל אחד לעצמו תישארו יחד. בנובמבר המשפחה מתכנסת לחגוג בת מצווה לגאיה, הבת הבכורה של עמית. בדרך כלל היו עושים את זה על הדשא של קרול, או במרפסת בניר עוז. תסדרי, לא, תעשי ככה. את מהממת גם כשעושים לך ככה. ובמציאות החיים החדשה שלהם, אפילו לכתוב ברכה, זה משהו שנהיה טעון ומורכב. יהיו לנו חיים מסובכים. קודם כל בשנה האחרונה, כל מה שאני כותבת זה אזכרות, הלוויות, הספדים. נכפה עלינו מסע, מה זה חורבן כאילו בעולם הזה? אני לא יודעת אם נשחק בקלפים, אבל זה חתיכת חרא של מסע, ואני הכי שמחה בעולם שהיא השותפה שלי למסע הזה. דידר. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. בוגי שלנו. הגעתי מפתיחת מבצע עמוד ענן. ג'וני וממוש באו אלינו לבית החולים בלילה, מלא בהזנקות. מהרגע שהסתכלת לי בעיניים ידעתי שאת משהו מיוחד. מאחלת לך ילדות, פשוטה ונטולת דאגות של גדולים. אוהבים אותך עד השמיים ובחזרה וכפול אינסוף עם זהב. זה כבר לא אותו דבר. אני לא מבין איך היא חיים, באמת. איך היא מצליחה לחיות. כי אני, אם הייתי במצב שלה, אני לא יודע. לא יודע מאיפה יש לה כוחות. אני עם עמית בכיתה י'. יש לי שורות מאחוריי בכיתה. עמית היא לוחמת, היא אוספת את עצמה. הרבה פעמים אתה מרגיש שהיא חיה כי צריך לחיות, כי יש לנו ילדים. לפעמים אני פשוט מרגיש אותה, אני רואה שהיא מרוסקת, שהיא כל כך עצובה. הבועה שלנו הייתה כל כך יפה ומושלמת מדי שמישהו היה צריך לפוצץ אותה. זה לא שיעור שהייתי צריכה ללמוד. למדתי אותו לפני.
כל אחד יש לו את התיק שלו שהוא סוחב. למדתי להעביר אותו לגב שלי ולא מול הפרצוף שלי, ואני סוחבת אותו וחיה איתו בשלום, הוא לא מסתיר לי את השמחה, הוא לא מסתיר לי כלום, הוא מאחוריי. עכשיו הוא פה. מה קורה? הסובב שיראו שזה ג'וני. עמית וקוקו החליטו שגם ההנצחה של ג'וני, תמר והילדים תהיה אחרת. ג'וני, בתוך הטרקטור של הג'ון דייר, שהוא בעצם ניהל בערך את כל הגדש, והוא היה מאוד מזוהה עם הטרקטור של ג'ון דייר. הציפורים, יש פה 7, כי זה תמרי וג'וני ושלושת הילדים, ואמא ואבא. עדיין לא, אבל אני בדרך. לכולם יש וויסקי! ג'וני, קוקו ואני החלטנו שזה לא יהיה עצוב היום, כי אתה לא היית רוצה בזה. נחייך איתכם, נשתה איתכם ולכבודכם. נשתה לאלו שאנחנו חייבים שיחזרו אלינו כבר, ונשתה לאלו שלעולם לא ישובו. חיים. רק אחרי חודשים ארוכים הן מסוגלות להתחיל להתמודד עם השאלה הכי כואבת. מה בדיוק קרה בבית של ג'וני ותמר באותן שעות שחורות? אנחנו מבינות שג'וני ותמרי עמדו על הדלת והחזיקו אותה את הידית בדיוק כמו שאנחנו עשינו. הם ירו בדלת 26 כדורים. הם פגעו בירי הזה גם בג'וני וגם בתמרי, שמתו יחסית מהר, בקרוב. ואז המחבלים שפכו מלא חומר בעירה והציצו את הבית. ושהילדים נחנקו ומתו מהחנק במיטות שלהם. ברמד. זוקו הכלב נשאר חי. מדברת את הרגע מתי הגיעו לפה כוחות הצלה? לנו אמרו שזה 2:50. אולי אפשר היה להציל אותם, את הילדים, לפחות. אם היו מגיעים יותר מוקדם. מול הבית הזה צולם אחד הרגעים שנחרטו בזיכרון הלאומי. הרגע בו ראומה קדם, אמא של תמר, נעמדה מול שר הביטחון לשעבר והטיחה בו הכל. העונה עכשיו שלך. טלפון אחד ערב קודם. תמר הייתה יוצאת. אני הייתי פה, איתם. מה אתם עושים? ממשלה מזופתת, מה אתם עושים? לא באת אליו. לא, זה היה שלה, הרגשתי שזה שלה. הוא לא עניין אותי בשום צורה. דווקא הוא, הרגשתי שהייתה בו איזושהי יראת כבוד. נתניהו לא היה. והוא גם לא הרים טלפון אפילו לנחם. לא רק שהוא לא היה פה. הוא גם לא דאג לשלוח מישהו מטעמו. לא מישהו מטעמו, לא מישהו, אני לא משתתף בצערכם. אנחנו כלום בשבילו, לא מעניינות. ואם הוא היה נעמד פה כמו גלת, מה הייתם אומרות לו? הייתי הולכת. אני גם. הולכת. צריך להתבייש וגם, אין לי מה להגיד לו. זאת משפחה הראשונה מכל המדינה ש3 דורות נרצחו באותה פעולת איבה. אז המדינה לא יודעת מה לעשות עם מצב כזה. כדי לקבל קצבאות או איזשהו סל שהוא גדול יותר, אתה צריך להיות או הורה שכול, או בן זוג, או להתייתם משני הורים. ולכן אנחנו כאילו לא זכאיות. אז אף אחד לא מקבל על זה שהוא מת פיצוי, או על הילדים שלו. בעיקר זה נורא מעליב אותי. לא חסר לי כלום, כן? אבל זה מין אקט כזה שעשינו, טעינו, אנחנו איתכם לכל החיים. ממש.
בבית העלמין של הקיבוץ הקטן על גבול עזה קבורים זוג הורים, לידם חלקת קבר משפחתית. מתחת לשמות נחרט גם התאריך, מצבה להפקרה. אין סוף אופטימי לסיפור של משפחת סימנטוב. עמית וקוקו נותרו לבדן, לומדות ללכת מחדש בעולם שהן לא מכירות, נאחזות רק אחת בשנייה. בואי נשים שיר. יאללה, ג'וני, איזה דבר חמוד. שדות שפוכים הרחק מאופן ועצב. תחזרו לנרוז. לא. אני לא אחזור לגור שם. לא. לצערי הרב, בכאב גדול אני אומרת את זה. ביופי שעוד לא היה כמוהו. זה לא אותו העמק, זה לא אותו הבית. אתם אינכם ולא תוכלו לשוב. אתה יוצא מהבית והשדות האלה הם שלי ושל ג'וני. השקיעות האלה הם של החיים של פעם, זה כואב. אי אפשר לחזור לאותו מקום ולהמשיך להגיד לעצמי שהכל יהיה בסדר. זה כאילו להיות לא מחוברת למציאות ברמות קשות. כבר אי אפשר לשקר את עצמך גם. אי אפשר. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין שהחיטה צומחת